האמת היא שאני זוכר לטובה את השנים שבהם למדתי בבית ספר ערבים. הייתה תחושה נעימה, אפילו ללמוד. היה מספיק זמן לעשות שטויות, לשחק במשחקים מרתקים שדורשים המון אינטליגנציה, וסתם להזיע במרדפים אחרי כדור. אהבתי במיוחד את המכונות פחיות, את הביטן של השומר, ואת השומר שתמיד היה שצריכים אותו. הכל היה שלב ורגוע. עד אותו יום, שבו המנהל החליט שהוא רוצה לעשות נגד זה. אני ארוץ. מה? אולי גם אני ארוץ. לאן? לבחירות למועצת התלמידים. אתה רציני? בטח. אתה לא צוחק? לא. לא, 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 לא. אני ארוץ. אתה חושב שיש לך סיכוי? בטח, למה לא? אתה יודע, יוגב רז מתנדד, כנראה שיבחרו בו. יוגב רז, מה כבר עושים ממנו? כולה ילד. שרוצה להתמודד גם. גם אני אתמודד מולו, ויהיה לי המון בהצלחה. יש לך בהצלחה. תודה. תגיד, רוצה לרוץ ביחד? מה עם שיעורי בית? יש לו גם מבחן בלי תורה ביום ראשון. וואי, לא חשבתי על זה בכלל. אתה יודע מה? אתה תעתיק לי שנינו למחברות ותלמד בשבילי וגם זה ותלמד אותי אחר כך, ואני אדאג לי יחסי ציבור, תעמולה וכל זה, אוקיי? בסדר, אבל תעדכן אותי, טוב? אני לא רוצה להיות כזה אף שעושה הכל. בסדר, מה? ברור. כשאני אבחר, אני אדאג שיהיו יותר שיעורים חופשיים! אני אדאג שההפסקות יהיו ארוכות יותר! אני אדאג שהמים בברז יהיו מתוקים יותר! אני אדאג שנהיה בשלום עם בית ספר ניצנים! אנחנו בשלום איתם! זה בכלל לא ייתכן שנהיה בשלום עם בית ספר העלוב הזה! אנחנו נצא נגדם במלחמה! אני אבחר, אני אדאג שהמים בקולר יהיו מתוקים יותר. אני אביא קטנטנות. זה שוקי, הוא בן דוד של סבסטיאן. מה, באמת שוקי? כן. שוקי, שוקי, שוקי. Thank you.
תשלחי לי את המנקה, בסדר? או, יוגב, כל הכבוד שהחלטת. או, הסתפרת. כל הכבוד, אני מעריץ את הדרך שבאת מנהלת מסע הבחירות שלך. אתה יודע שאני בזמני גם כן, אני רצתי ככה ל... כן. טוב, כן, מה לשמה הגעת? רציתי לבקש בבקשה אם אפשר צ'ק של סך 250 שקל בשביל... צ'ק של 250 שקל, אתה רוצה אולי קפה? שאלה, מה עם הקפה שלי? תודה. מה, כן, מה? אם אפשר צ'ק, בבקשה. צ'ק של 250 שקלים, אין בעיה. תרשום את זה רק בעת, שזה יהיה קביל בבנק או בזה. כן. יוגב... יבוא? שלום וברכה, אין לכם איזה שיעור היסטוריה במקרה? לא, באנו לבקש צ'ק בשביל הבחירות. צ'ק בשביל הבחירות. מתי החלטתם שאתם רוצים? אתמול בערך. אתמול, זה חשוב. זה חשוב שיהיו מתמודדים מול יוגב רז, זה באמת חשוב. הבנתי, בסדר. טוב. חשוב, זה חשוב. שוקי, נכון? נפקודת שוקי וקושי? שוקי וקושי, זה מה שכתוב לכם בתעודת זהות, אני מבין. שוקי וקושי. שוקי וקושי. אז סך כמה נכתוב לכם? מה? כמה סכום? כמה נרשום לכם? 250. כמה? 300. 300 שקלים? אתם בטוחים שאתם יודעים לעשות נקודת הכסף הזה? כן. אני שואל אותי, כן? אתה יודע, אתה יודע, אתה אמרת, אתה אמרת. בסדר, גמור. לא, זה חשוב שיהיה מתמודדים מול יוגב, זה באמת חשוב. למרות שאני לא בדיוק מערכת הסיכון שלכם, אבל תעשו מה שאתם רוצים. 300 שקלים. שוקי וקושי. בסדר, גמור. תכנס לדפוק שוב. תצא החוצה. תודה רבה. יבוא. כן, שולי, מה אני יכול לעזור לך? אני צריך כסף. מה אתה צריך כסף? אני רץ. לאן בדיוק אתה רץ, שולי? אני רץ למועצת התלמידים, הרשות מועצת התלמידים. אני מבין. אתה רץ לרשות התלמידים של בית הספר. כן. באיזה כיתה אתה תזכיר לי? בית. אתה, שולי, בכיתה ב' רץ לרשות מועצת התלמידים. לא, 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 אני רוצה שיהיה פה ברור. זה הליך דמוקרטי שכולם... שולם, אנחנו נשארנו לתלמידי כיתה ב' לרוץ למועצת התלמידים? ותביאי, לא את הקפה שלי קיבינימט! תקשיב, שולי חמוד, אני לא בטוח שאתה מבין מה משמעות העניין של לרוץ למועצת התלמידים. ולמרות שאתה לא מבין, אתה בא ומבקש כסף. אבל זה בית ספר דמוקרטי, אז אני אביא לך את הכסף, רק תדע שאני חושב שזה בזבוז כספי ציבור לריק, לא שאתה יודע מה זה, כי אתה תלמיד בכיתה ב' בסך הכל. כמה אמרת שאתה רוצה? 150 שקלים. 150 שקלים זה המון המון כסף. אתה יודע כמה זה 150 שקלים? אתה יודע כמה אבא שלך עובד עם 150 שקלים? אתה יודע כמה שעות? טוב, אני יכול להגיד לך כמה שעות אני עומד, ובכל זאת אני לא אגיד לך, אבל בכל זאת אני אביא לך את הכסף, כי מי אני? שאני אפריע לפה להליך דמוקרטי, כמו שצריך, לא ללכת עובד להתברור לכתוב את זה עם עת, כדי שזה יהיה קביל בבנק, לא מה זה בנק בכלל? תלמיד בכיתה ב', מי ישמע? תלמיד בכיתה ב', שרצת מועצת תלמידים. אני לא מאמין שנתתי את ה... טוב, זה מה שקורה, תלמידת חופשית בבית ספר, זה מה שקורה. 150 שקלים, בבקשה, איך אמרת קוראים לזה? נכון, שולי? בסדר, שולי. שקח את הצ'ק הזה, אני חושב שזה בזבוז כסף, אבל בכל זאת אני אביא לך, קח את הצ'ק הזה, ותשמור עליו, ותשתמש, וזה הכל. ואם עוד תלמיד אחד, תלמיד אחד יבקש ממני מועצת תלמידים הזה, אני... שלום, נל. עוד מעט תגיד לי שגם אתה רוצה את שלי. מי חמוד, מי? הגוג'י גוג'י גוג'י. בסדר, יש לי ניסיון עם תינוקות. אני שמח עליך. בטח. תקשיבי. הופה. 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 הופה.
כוסי, יש לנו בעיה קטנה. התינוק. יואו, די, אתה כזה נזק, אתה לא יכול פעם אחת לשמוע מה שאני מביא לך, אתה חייב לעבוד כל הזמן. מה אני אעשה? אמרת שאתה טוב עם תינוקות. אני באמת טוב עם תינוקות, פשוט הוא בעייתי. There is nothing that is wrong wanting you to stay here with me. I know you've got somewhere to go, but won't you make yourself at home and stay with me? And don't you ever leave. Someone to talk to. So soon. I've been trying all night long just to talk to you. תינוק! מה אתה עושה? למה לא תפסת? אתה לא יודע לתפוס? שמולך שומע? זה לי שכן. תינוקי. תינוקי. עציק אותי. נראה לי שהוא באמת מת. טוב, בוא נחסה אותו. טוב, בוא נדפוק אותו לכאן. שומעים, שומעים? שומעים, שומעים. מקסימו. תודה. אתה יכול לא לענות? אה, ירד שעד. תלמידים, שקט בבקשה. רצוני, כנסנו פה, כל בית הספר. ממש, הייתי אומר, לחגיגת הדמוקרטיה. כל הכבוד שהגענו למעמד הזה. שידור תשדירי הבחירות. שקט שם, בבקשה. תודה. שידור תשדירי הבחירות. אמנם הגישו בינתיים רק שני מועמדים, או יותר נכון שלושה, אבל אנחנו בכל זאת נקרין אותן. פה רק אם אפשר להמם טיפה את האורות. שלום, אתה יכול להוריד בבקשה את המסך? להמם רק את האורות, תודה רבה. ובבקשה, תשדירי התעמולה. הבית ספר צריך מנהיג אמיתי, מנהיג איכותי, מנהיג תוצאתי. אחד שינהיג, אחד שישפיע, אחד שיש לו מה להציע. אז אל יהיה אבס, הצבא יוגב רז. יוגב רז. שוקי, למי אכפת בכלל מכיתה א'? קושי, שוקי לא כל כך רציני. שוקי, אני בכלל לא אוהבת קטנטנות. אם שוקי הוא לא רציני, לא דואג לכיתה א' ולא אוהבת קטנטנות, אז למה לבחור בו? חינכתי את יוגב במשך שנתיים. יוגב היה תלמיד טוב, היה תמיד דמות של מנהיג, הוא בחור קריזמטי, ידע לדבר, למשוך אחריו אנשים. מעבר לזה, הוא היה בחור חכם, למד תורה. הוא ידע לשלב בין תורה לבין ספורט. יוגב רז. הרבה פעמים שואלים אותי, למה דווקא אתה? במה אתה יותר טוב מאחרים? או מה השעה? או איפה שירותים פה? אבל זה לא לעניין. מחר אנו הולכים לבחור את ההנהגה של בית ספרנו. אל תתנו לאנשים חסרי ניסיון לחרב את בית ספרנו. בחרו בי לעתיד טוב יותר. יוגב. יוגב רז, פגז, פצצות, בומבה, בומבה, יוגב בומבה, רז. בומבה, בומבה, בומבה. אז במי כדאי לבחור? הפסקות ארוכות, רק שוקי וקושי. שיעורים חופשיים, רק שוקי וקושי. ימי ספורט, רק שוקי וקושי. קטנטנות בפורים, רק שוקי וקושי. טמבל, יוגב. יוגב, אתה לא מתאים. מה? יוגב רב? לא, אני זקן מדי, אני חושב שצריך הנהגה חדשה וצעירה, כמו שוקי וקושי. מאז שאני מצביע שוקי וקושי, השיניים שלי הרבה יותר לבנות. שוקי וקושי הם היחידים שהם מסוגלים לעשות שינויים בבית הספר. יוגב רב פשוט לא מסוגל לזה. שוקי וקושי הם משהו. איך הוואפל?
הוא לא משהו, ציפיתי ממנו ליותר. יוגב, אז מה העם באמת חושב עליך? הגבר יש פשוט לא מסוגל לזה. לא, אני זקן מדי. הוא לא משהו, ציפיתי ממנו ליותר. יוגב, אתה לא מתאים. שאלה לי, יוגב רז, אם אסור לוותר על קטנטנות, למה ויתרת עליהם? בית ספר הרזים, בוחר שוקי וקושי. טיפו אני מייש פרוסקי. דה חלמה ליגבה, שי פולגה דיגלה. נו עלה יוגב רז, איזה קרה בוגה זה? אינימה גלבה. דה בגה. נו עלה יוגב רז, איזה קרה שלה? שוקי, הפינמה רכה. פתוח. שלום, יום יש לי אומר שאתה יכול להוציא את זה החוצה? מה בסדר? תקשיב, גמרתי לנו לעשות את שלא בית ביוגרפיה, למדתי גם במבחן, ותראה איזה שלט, עשיתי בחור בשוקי, ופה אני עושה גם בקושי, כזה כמו שוקי, ואני מקשת את זה. קושי. אני צריך להגיד לך משהו. מה? איך אני אגיד לך את זה? אני חושב שעדיף שאני ארוץ לבד. למה? אני מאמין שגם בלעדיך אני אנצח. למה? לא יודע, אני פשוט חושב שעדיף שאני אהיה לבד, זה הכל. מה עם כל מה שעשיתי? זה הכל סתם? לא סתם, כי בפועל אתה לא עשית כלום בשביל הבחירות האלה, אז... אני תמיד עשיתי שיעורי בית, אפילו פעם אחת לא אמרת לי תודה. תודה. על עוד דבר. תקשיב, איך אומרים, הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. טוב, בסדר. אני ארוץ לבד, ונראה מי ינצח. בסדר. תהיה לך המון המון בהצלחה. אני רואה שכתוב פה רק שוקי, אני אקח את זה. Don't you have a word to show what may be done? Have you never heard a way to find the sun? Tell me all that you may know. Show me what you have to show. Won't you come and say if you know the way to blue? Have you seen the land living by the breeze? Can you understand the light among the trees? לסיום ההליך הדמוקרטי הקשה שהיה פה, היו בחירות קשות, כל המתמודדים אני חושב שראויים להיות לזכות,
ולהצליח להגיע להיות ראש מועצת התלמידים, אבל אנחנו מאוד מצטערים ויש רק מועמד אחד שמתאים לתפקיד הזה יותר מכולם. אני רוצה קודם כל לכל אלה שלא זכו, שלא יהיו אכזבות יותר מדי, וזה לכל אחד תהיה את ההזדמנות להשפיע בבית ספר, גם אם הוא לא ראש מועצת התלמידים. אני בתור מנהל ידאג לכך באופן אישי. אז אם ככה, סוף סוף אנחנו נגיע להקראת תוצאות האמת של בחירות מועצת התלמידים הבית ספרית. מוכנים? לפני זה אני רוצה לספר לכם סיפור קצר שאני הייתי תלמיד בגילכם. אז גם אצלנו עשו בחירות למועצת תלמידים. אני התמודדתי כמובן בתור תלמיד פעיל. אני התמודדתי כמובן, ותנחשו מי זכה. לא, אני זכיתי, אבל בכל זאת לקחתי את זה ברוח ספורטיבית כמו שכל בן אדם צריך לקחת, גם אם הוא לא זוכה. אז אני רוצה להגיד באמת כל הכבוד לכל המשתתפים, לכל המתחרים, גם אם לא זכו, לא להתאכזב. אני בתור מנהל אתן לכל אחד פה את האפשרות להשפיע, גם אם הוא לא, שקט שמה, גם אם הוא לא במועצת התלמידים. אוקיי, אז עכשיו חדל קשקשת ואנחנו נקריא את תוצאות האמת, בסדר? כן. אוקיי. עם 293 קולות, יוגב רז! עם 311 קולות, שוקי! עם 329 קולות, תלמידים יקרים, קושי! עם 479 קולות, שולי! שולי, כן! כן, אז ניצחתי. כל הכבוד, באמת ברכותיי שזכית ככה במועצת התלמידים. תאמין לי, אני ואתה משנה את בני בית הספר. אני מטעם ההנהלה, אתה מטעם התלמידים. כל הכבוד שולי, באמת. בהצלחה שיהיה בתפקיד החדש. מי לא קיבל? אתם מבינים, אבא שלי הוא מוכר משחקי מחשב, הוא הבטיח לכל מי שיבחר בי משחק מחשב. מי זה שולי? בכל מקרה, אני שמח מאוד שאתם עושים שם. הסבסתי על הילדים האלה שתי חבילות קרמבו. טוב, במקרה נמצא איתנו כאן גם המדד הבית ספרי, המדד הפיננסי, וברכות, אכן ברכות לזוכים, אבל לצערנו אנחנו לא יכולים, תצטרכו למצוא על עצמך בית ספר חדש, כי לפי הממצאים שלנו פה, העלות של מערכת הבחירות הזו עלתה לנו יותר מדי ונאלצנו לסגור את בית הספר. עלה לנו בריסטולים, חבילות טושים, פוליגלים, ועשינו שפכטל לכל האולם התעמלות והמסדרונות, כי פשוט הסטיקרים קילפו לנו את הקירות. אז אני מאמין ששנה הבאה תוכלו למצוא לכם בית ספר טוב ונפלא, אבל הבית ספר הזה כנראה יהפך להיות מעון של ש"ס או משהו כזה, כי אין תקציב. אז שיהיה לכם באמת שנה נפלאה, ולזוכים ברכות ולנפסדים, קחו את זה באופן ספורטיבי, כן? עכשיו אני בכיתה ד' לומד בבית ספר ניצנים. מנהל בית ספר החליט שהשנה הראשונה בבית ספר עושים בחירות דמוקרטיות למועצת התלמידים. חבריי אומרים לי שכדאי לי לנסות, כי כבר יש לי ניסיון. אבל אני עדיין לא יודע. כי לפי דעתי זה כבר משעמם ומגוחך לעשות עוד פעם בחירות. גם כל מי שעבר איתי מבית ספר ערבים, שזה בערך רוב בית ספר, חושב כך. כי בסרט הזה כבר היינו.